שלום, נעים מאוד חברים יקרים. יש לנו פה כלבלב, תכירו חיים שלנו. קוראים לו דיאגו. דיאגו שמכונה גם דודו, הכלבלב האירוני, אספהאני טהור. היי דודו. בוא תאכל, בכל נקטרינה, בכל. דודו, מה אתה חושב? למה לא עושים נקטרינה? אתה אוהב נקטרינה. כמה זה יעלה לי? כמה תגבה? יא פרסי קמסן? כמה? חושב זה אין לי מושג, חושב אני כלבלב טיפש. יעבוד עליי אחר כך. איזה משימות? נקטרינה תרכב בסוף. תן כבר לאכול הכל, זוז מפה פרסי קמצן. תן לי כבר לאכול. אני רוצה לבלוע. נו, הקלה שלי מחכה לי למטה. קבעתי איתה ב-12. כמה זמן אפשר לחכות לנקטרינה הזאת בשושו לבד, אני באינטימי. איזה פרסי קמצן, על איזה בעלים נפלתי, אלוהים. נו, אין פה איזה בת 7, מישהי שתציל אותי. יאללה. טוב, נחכה קצת, נראה, אולי עוד מעט הוא ילך. תעוף! לך מפה כבר, לך! מה זה, אומרים לך תעוף מפה כבר. תן לך את הנקטרינה בשקט. וואי, בת 7 נראה לי כבר הלכה. נראה לי התייאשה, איבדה את זה לגמרי. פעם הבאה היא לא תרצה לקבוע איתי. איך פספסתי דייט, אלוהים, איך, של הפרסי המעצבן הזה. אני עובר משפחה, אני אומר לכם. מחפש משפחה אחרת. התקשר היום לתקווה. תקווה.